מצוין, מצוין. היינו באוויר. לראשון לפברואר מצוין. מעולה. אנשים, הנה, הגיעו תיירים מרוסיה, הם בוכים שאנחנו יכולים כל ינואר, פברואר, מרץ, יכולים להירחב יום יום. רק צריך לדעת לאן. רגע, איליה, אתה לא איבדת גובה? לא, אני תפסתי, אפילו הייתי באילול. כן, ואחרי כמה זמן ירדת? עשיתי כמה שמאלה ימינה. אבל אחרי כמה זמן ירדת? רבע שעה. זה הכל. טיסת טנדם זה רבע שעה, אני לא צריך יותר. בלי מאמצים. אני הבטחתי לנושא שאנחנו רבע שעה ביום. רבע שעה זה כבר בחינם. נכון. המונה דופק, אבל מבזבז דלק. בדיוק, אבל סתם. כן. בגלל זה הכל פשוט. דימה, אני לא רואה אותך. אז אני קטן, כן, מה? לא, תוריד את הכובע, שנראה אותך. ראית מה זה? השוטר חוסם לך את הדרך? מותר להם, יש לו רישיון. כן, להרוג. לעצור בחניה של נכים מותר להם. כן. מותר להם הכל. יש להם כובע, מותר להם הכל. כן. מזג האוויר בדיוק מה שהיה אתמול. אותו דבר. אבל... בקשר שוטרים, פעם אחת נסעתי בגש, בדרך שם אחד כיווני. נסעתי לא עם הג'יפ, נסעתי עם הפולדה הרגיל, פנדר שלי. ובכיוון שלי נסע את הטרקטורון של המשטרה. כן. אתם חושבים שאתם נתנו לי דרך? זין. הם חושבים מותר להם הכל. אני יצאתי מדרך לתת לטרקטורון לעבור ראשון. ממש לא בסדר. דיברתי עם הבחור הזה מערד.